אוקיי, איך עובדים עם TinkerCAD? שיעור מספר 1. דבר ראשון, create new design. תבחר, לבחור תכנון חדש. אוקיי? אנחנו בוחרים תכנון חדש. זה הלוח שלי. אוקיי? שימו לב, מחבר ימני, אני יכול להזיז אותו למעלה, למטה, לכל הכיוונים. עם מחבר אמצעי, מגלגל, אתה יכול להתקרב אליו. תקרב, להתרחק עם הגלגלת. נסו לראות שאתם יכולים לעשות את זה. אם אני עושה שיפט, אם אני לוחץ על שיפט ועכבר ימני, אני פשוט מזיז אותו. בסדר? מזיז אותו לכל מיני כיוונים. זהו, זה מה שצריך לדעת. עכבר ימני, עכבר אמצעי, ושיפט ועכבר ימני. יכול להזיז. אוקיי? דבר ראשון שאני תמיד עושה, אני הולך לפה, לגריד. גריד זה אומר רזולוציה, ואני שם אותו על הרזולוציה הכי הכי קטנה, 0.1 מילימטר, כדי שייתן לי לעשות דברים יותר מדויקים. איך עובדים בטינקרקד? מאוד פשוט. יש פה צורות בסיסיות, יש פה כל מיני צורות בסיסיות, יש פה צורות בסיסיות ואחרות, אני אתחיל מצורות בסיסיות, אני פשוט לוקח צורה, מניח אותה, אוקיי? ואני יכול, על ידי חיבור, חיסור וכולי של צורות, כל מיני פעולות עם צורות, לייצר לי את ה... תכנון שאני רוצה. אז בואו נתחיל עם הצורה הזאת. אתם רואים שהיא סוליד, אוקיי? יש לה כל מיני משתנים. אני לוקח את הרולר, אוקיי? כלומר את הסרגל, ואני זורק אותו על הצורה, ועכשיו אני רואה בדיוק מה הגודל שלה, בואו נתקרב אליה. הקובייה הזאת היא 20 על 20 על 20. בואו נעשה אותה קצת יותר גדולה, בואו נעשה אותה בגובה של 30. היא פשוט עולה. פשוט מאוד, עכבר ימני, אני מסתובב לכל הכיוונים, בסדר? עכשיו אני רוצה להרים אותה. אתם שמים לב לחץ הזה? אני יכול להרים אותה מעל הרצפה, או להוריד אותה מתחת לרצפה. עכשיו היא בגובה של 8.7 מעל הרצפה. אם אני רוצה לשים אותה בדיוק בגובה של 5, אני לוחץ פה וכותב 5. אם אני רוצה לשים אותה על הרצפה ממש, אני שם 0. פשוט מאוד. אני יכול לשנות את הגודל של הצורה. אני פשוט תופס עם העכבר השמאלי, ויכול לשנות, למשוך אותו לכל הכיוונים, בסדר? יכול לפתוח, למשוך רק צלע אחת, בסדר? וכולי. פשוט מאוד. אז ראינו איך מייצרים צורה, פשוט גוררים אותה, אתם גוררים איזה צורה שאתם רוצים. ראינו איך יודעים מה הגודל שלה, לוחצים על הסרגל. ראינו איך משנים את הגודל שלה, או שמותחים אותה, או שפשוט מקלדים פה את הגודל שאתם בדיוק רוצים. ראינו איך מגביהים אותה, אוקיי? ככה, או כותבים מה הגובה שאתם רוצים, אוקיי, הגובה פה הוא למשל אני רוצה שהוא יהיה 10, אוקיי, וזהו, זה הדבר הבסיסי, הכי בסיסי שאפשר לעשות עם צורות.